שלום לכם חברי מפלגת העבודה, מה שלומכם? לי קוראים אייבי בנימין. אני נמצא איתכם אומנם רק 3 שנים, אבל עוקב אחריכם הרבה שנים. גדלתי בשכונות, במקומות שאתם כמעט לא נבחרים באופן קבוע. שמעתי הכל. אני יכול להגיד לכם שמה שראיתי מבפנים זה הליכה בתלם במצב שבו אנשים נפלאים בתוך המפלגה לא מצליחים להגיע אל העם מפני שהם לא מבינים מה העם רוצה. רבותיי, בואו נסתכל לבעיות שלנו בעיניים באומץ. אני יחד איתכם יעבור בעיה וביחד נשים פתרונות אמיתיים למטרה אחת: לנצח בבחירות, וזה אפשרי. הבעיה הראשונה שלנו, בואו נתמודד איתה באומץ. מה אומרים עלינו? שאנחנו לא ביטחוניסטים, שאנחנו שמאלנים, שזה הפך להיות בישראל ממש מילת גנאי. אנחנו לא נחנך את העם, אנחנו לא נשלח אותו לאוניברסיטה לקורס מחשבה מדינית במדעי המדינה. אנחנו נסביר לו דבר פשוט: אנחנו הביטחוניסטים האמיתיים של מדינת ישראל. ואם מישהו לא מבין את זה, אנחנו גם נגדיר את עצמנו ימינה בביטחון ושמאלה בכלכלה. אם נביט טוב על המפה במדינת ישראל, אנחנו נגלה דבר מאוד מעצבן. מפלגת הליכוד היא קבעה הגדרה עצמית לפלסטינים, היא זאת ששחררה הכי הרבה מחבלים, היא זאת שנטלה הכי הרבה שטחים, עקרה הכי הרבה יישובים, ואפילו לא ניצחה בשום מלחמה. מפלגת העבודה היא זאת שניצחה מלחמות. מפלגת העבודה היא זאת שבלתה את הצבא, בלתה את חיל האוויר, בלתה את דוקטורינת הביטחון של ישראל, הביאה כור אטומי והביאה הכי הרבה גנרלים במדינת ישראל. שמישהו יעיז להגיד שאנחנו לא ביטחוני. אבל לדור הצעיר, לדור המוסת, לדור שגדל על הסתה שהצליחה, אנחנו צריכים להגיד דבר אחד פשוט: אנחנו ימינה בביטחון, שמאלה בכלכלה. ואם צריך לחזק את הכוורת הביטחונית שלנו בעוד ביטחוני שישב גבוה בצמרת של המפלגה, אני אעזור להביא אותו, כי אני מבין מה זה עושה לעם, איך זה מרגיש לו שיש לו אנשים שהוא מרגיש בטוח איתם. חברות וחברים, קוראים לי אייבי בנימין. אני המזכ"ל הבא שלכם. אני אביא אתכם לניצחון, כי אני מחפש עבודה מנצחת. מפלגה חדשה, ממותגת נכון, ממוצבת נכון, ויודעת גם להיות כזאת שכולם יודעים שהיא חזקה בביטחון. תודה רבה. אייבי בנימין, מזכ"ל לעבודה מנצחת.